פרידה זה בא מפרס, שם פרסי. במקור הוא אולי שם מצרי. המובן של פרידה זה יוניק. לא שאני מרגישה מיוחדת, אבל זה המובן של המילה. אני באתי מהבית שאבא שלי, לא משנה בת או בן, כולם צריכים ללמוד. כולם צריכים ללכת לאוניברסיטה. לצייר זה לא היה משהו שאפשר לעשות בכלל. כשהלכתי גם לאוניברסיטה ולמדתי קצת ציור, על יד זה הלכתי ולמדתי ספרות אנגלית, שזה יהיה משהו שהולכים לאיזשהו מקום, אפשר לדבר על זה. ציור זה הובי, זה ככה הסבירו לי. נסעתי לאנגליה ללמוד שם, נשארתי שנה וחצי. ב-61 חזרתי לטהרן, אני עבדתי אצל אבא שלי במשרד שלו. סעיד נכנס, הוא מצא חן בעיניי. אחרי שהתחתנו, נסעתי איתו לגרמניה, ורק במטוס שישבנו, אני אומרת, מה עשיתי? מי אני נוסעת לצד השני של העולם ולא יודעת עליו הרבה דברים? בקלסרואה היינו ביחד. מהר מאוד השתלבתי בין האנשים וסטודנטים, והיו חיים מאוד עשירים במובן האינטלקטואלי, ששמענו שאם חוזרים לטהרן, אז הוא לא צריך ללכת לצבא. חזרנו לטהרן כדי שהוא לא ילך לצבא. וסעיד לא אהב את החיים שם. הוא רצה להיות באיזשהו מקום שהוא יהיה חלק מהחברה, לא יהיה אאוטסיידר. באנו לישראל, גם כן, ככה, בלי כל כך הרבה מחשבה, לא ידענו מילה בעברית, לא היינו קשורים כל כך לדת, עם מחשבות שאנחנו הולכים לקיבוץ, ואנחנו רוצים לבנות את הארץ ולהיות מהפכנים גם פה, ומהר מאוד אמרו לנו, לא, אין לכם מקום בקיבוץ, כי אני לא יכולה לצייר בקיבוץ, והוא לא יכול להיות מישהו. התחלתי לצייר בתוך מרכז קליטה שהיינו, וראיתי שאנשים כל כך מתלהבים מהעבודה שלי, אם כי זה היה כל כך שונה. השתתפתי בתערוכה אצל גלריית דבל, ושמעתי מאנשים שזה יפה וטוב, אבל זה לא היה ברוח הזמן פה. מהר מאוד חזרתי לעצמי והתחלתי לצייר את ה-land flowing with milk and honey, שזה היה הרבה שמיים של הארץ והדקלים שהיו פה שעשו עליי רושם גדול. העבודה שלי קרובה כאילו לטבע, ואני לא יכולה אפילו שעה להיות בטבע. אני מציירת כל הזמן כאילו את הטבע, או בצורה מופשטת. אני חושבת שהעבודה, מה שאני עושה עכשיו, זה התחיל מאז שראיתי איזשהו צילום בעיתון פלאש ארט, וזה היה על איזה גן שהיה סגור, עם דקלים ועם פרחים, וזה השפיע עליי כל כך שהתחלתי לצייר את זה, את הגן הזה שוב ושוב. זה עכשיו 20 שנה כמעט שאני מציירת את אותו הגן. אני הולכת לסטודיו לצייר את אותו דבר, בצבע אחר, בזמן אחר, בשקיעה, בבוקר, בערב, וזה כל פעם יוצא אחר, ועוד לא גמרתי את זה. אני רק חושבת על צבע שאני הולכת לצייר. איזה צבע אני מציירת היום? ומתוך זה יוצא העבודה. אני מציירת, אני כל הזמן שומעת רדיו, לא מוזיקה. אם אני שומעת מוזיקה, אז אני מתרגשת, אני בתוך המוזיקה, אני לא יכולה לצייר. אתה כמו איזה נזיר בודהיסטי.
אני גם כל הזמן מציירת את הגן הזה שהיה בטהרן, שהיינו ישנים שם והיינו אוכלים שם. חיים היו בתוך הגן הזה. יש איזה צורך כאילו לחזור על זה ולעשות את זה. 20 שנה זה לא מספיק. בינתיים לא נגמר לי. לא נגמר לי עם זה. התקלים והשמיים של הארץ, ובכל זאת הגן של פרס בפנים. אני חושבת שערבוב שלם עשיתי מכל הדברים האלה. אני מציירת קצת את הזיכרונות, וקצת את מה שאני רואה, וקצת מה שבתוך המוח שלי ואותי. תמיד זה מתחיל עם הסיפור היותר אמיתי, ואז הולך לאבסטרקשן, ואז הולך למופשט, והולך לדברים אחרים, צדדים אחרים של העבודה. מתגעגעת לגן נעול כל החיים, אני חושבת. אני אתגעגע לזה. מה שלומך? יופי. אחרי שאני התפטרתי ממבקר המדינה, אני חשבתי שאנחנו אוהבים את העסק של הגלריה, נראה טוב, ובזה יש גם משהו רוחני. עבודה עם אומנים, להיות בחברה של אומנים. הסימון של גלריה ג'. במקום הזה בעיקר עשיתי תערוכות של גרפיקה, הדפסים אומנותיים, יחד עם העבודות שהייתי מציג בגלריה הזו, וגם אחר כך הייתי מציג כאן, שם וגם בשושן. לפתוח גלריה היה כזה מין אנשים שחולמים ואידיאולוגיה. לאט לאט אנחנו נכנסנו לאווירה הזו של האומנות הישראלית. את השם בחרנו ג' בגלל האות הראשון של גולבהר. אני לא אהבתי לשים את השם על המקום. העבודה הראשונה שאנחנו קנינו בארץ הייתה הדפס של אנטיחו. אנחנו גם אהבנו את העבודות של אומנים אחרים. גם קנינו שתי עבודות של רפי לוי. פגשתי את נוישטיין ורפי לוי בגלריה של שרה גלעד שבירושלים, והזמנתי אותם, תבואו ותציגו. הם אמרו, טוב, נראה מה אתה עושה, אנחנו אז אולי נבוא. שמתי את הארוחה, והם באו וראו, אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים לעשות אצלך את הארוחה. אמרתי, אוקיי, מצוין. בשבילי היו שני דברים חשובים. אחד, שאני הייתי מרגיש את הפוטנציאל האישי של האומן. ואחר כך, האומנות שלו שאני הייתי מרגיש שזה משהו במעט מחדש. אני רואה את זה פעם אחת, אני לא בטוח אם אני רוצה לראות את זה עוד פעם. ציור ואומנות צריך להיות במצב שאתה רוצה כל יום לחזור ולראות את זה. הראשון שבאמת התחלתי, אני חושב, שלעבוד איתו, זה היה פנחס כהן גן. ואחר כך בא נוישטיין. אחר כך בא גיטלי. קופרמן. ואביב האורי. אחת התערוכות שזה עשה היסטוריה ללארי אברמסון, שהצגתי את העבודות הריבועים השחורים שלו, של מלביץ'. כשבחרתי באסף בן צבי, הוא יצא מבצלל, ואני הצגתי אותו במשך 6 חודשים פעמיים. אני הייתי עושה את התערוכות בשביל האומן, לחשוף את האומן ולקדם אותו. ולמכור, הייתה לי מדיניות שאני מוכר מהאוסף. אני לא עושה תערוכה כדי למכור.
היו גם מקרים, כמו מקרה אחד מאוד חשוב, אצל פנחס כהן כאן, בזמן מלחמת לבנון. הוא היה מראה לי כל פעם סדרות, ואני הייתי צריך לבחור. והוא הראה לי סדרה שהוא עשה בהשראה של מלחמת לבנון. ואני ראיתי שזה עבודות ממש נהדרות. ואני אומר לו, טוב, בוא נציג את הסדרה הזו, זה מאוד חשוב. והוא אומר לו, לא נראה לי, כי עכשיו המלחמה והמצב הזה במציאות הוא יותר חשוב מהעבודות האלו. הם לא יכולים להתמודד עם מה שהיא מציאות. אמרתי, תשמע, אני מרגיש שזה דווקא נותן הרבה, וזה לא הקריקטורה של המלחמה. אתה עסקת בזה בצורה לגמרי אחרת. דוד ריב, בהתחלה הייתי המום, לא יודע מה להגיב. זה היה לא מוצא חן בעיניי. ואז הוא אומר, מה, אתה לא מגיב? אני הייתי אומר לו, תשמע, אתה עבדת 6 חודשים. אני עכשיו הגעתי 5 דקות. אתה חושב שאני יכול להגיד משהו? אז אני צריך גם להיכנס לעומק העניין. ואחר כך מאוד הייתי אוהב. הבדל בין גלריה מסחרי וגלריה לאומנות, זה שגלריה מסחרי רק מוכר, לא מציג, רק מוכר. שאתה נכנס, מצפים שאתה באת לקנות, אתה לא באת לראות ולצאת מהגלריה. אני חושב שהאומנים במשך הזמן שהייתי עובד איתם, היו רואים בי איזה גורם שהוא יכול להגיב אליהם ושהם יבינו מה הולך. בפעמים היו באמת משתמשים בי כגורם שלישי שהוא מגיב בקשר לעבודות שלהם. הנושא של הציור והאומנות, בכל התקופה שאני עסקתי בזה, חשבתי לזה שהנושא הוא לא חשוב. אם דוד ריב מתעסק בעניינים פוליטיים, זה מקובל עליי. אם כהן גן מתעסק באנושות, בפיגורה ובשכים מתמטיים, בשבילי לא היה חשוב, אני גם היה מקבל את זה כחלק מהאומנות שלו. ואותו דבר לגבי, למשל, גבריאל כהן, שאני בחרתי להציג אותו, שזה מאוד יוצא דופן. מישהו הולך עם אומנות המושגית, עם מינימליסטית, ציור הרע, ופתאום בא מציג אומנות נאיבית. מי שהולך על אומנים צעירים ומציג דברים שלא יודעים מה יהיה בעתיד, הוא באמת לוקח סיכון, ואני לקחתי סיכון. האומן הוא בדרך כלל הוא בתהליך. הוא לא תערוכה אחת או שניים. וזה מגיע נקודה אחת שיכולים להגיד, הנה, האומן הזה הוא אומן. יש לי הרגשה מאוד טובה עם מה שעשיתי. תרמתי לאומנות הישראלית, תרמתי לעיר ירושלים, ואני לא מצטער על כל רגע שעשיתי את זה, וזהו.